אז חשבתי, בעזרת השם, ללמוד לפחות את ההקדמה של מסילת ישרים, רבנו משה חיים לוצאטו עליו השלום, שהיה קדוש ונורא. קדוש ונורא היה. ועד כדי כך הספר הזה, מסילת ישרים, הוא ספר חשוב בעבודת השם, ספר שמדבר על מוסר, שמכוון את האדם לדרך נכונה, שהוא בנוי כולו על הברייתא של רבי פנחס בן יאיר, תורה מבעדי זהירות, זהירות זריזות, וכן על זה הדרך עד לרוח הקודש ולנבואה, שעד כדי כך הוא כל כך גדול ועצום, שהגאון מווילנה, שהיה ענק בענקים, אמר חבל, שלא הייתי בדורו של המסילת ישרים, כי אם הייתי בדורו, הייתי הולך אליו על ארבע מהבית שלי, כדי ללמוד ממנו דרך בעבודת השם. אז תבינו בכלל מה מדובר, מי זה המסילת ישרים? מי זה רבנו משה חיים לוצאטו עליו השלום? שהיה ענק שבענקים, שבזמן שהוא נפטר, היה איזה כומר אחד. אני רק אספר לכם איזה סיפור, שתבינו על מי מדובר. שהוא הבין שרב כזה גדול של היהודים, שזה גדול הדור, ענק שבענקים, תהיה לו הלוויה ענקית. אז מה הוא עשה? הוא ידע שהלוויה תעבור דרך המקום שלו, של הכומר, והוא עשה איזה כישוף, שבזמן ההלוויה, כשיעברו שם כל היהודים, כל מי שיעבור שם יקבל אירורי כפירה ויהיה נוצרי. פשוט שזה יקרה. טוב, הוא מבסוט, חוקך ידיים, יודע שזה עניין של דקות או שעות עד שהם יגיעו לשם, והוא מבסוט. רבותיי, אמר הרמח"ל, באמצע ההלוויה שלו, קם וישב. קם וישב. כולם התעלפו. אמר להם, תירגעו. אמר להם, אני מבקש ממכם. הבית של הכומר הזה, איפה שאתם רואים שם, כשאתם מגיעים שם, תעשו שבע עקפות מסביב לבניין שלו. הגיעו לשם, עשו שבע עקפות, כל עקפה שהם עשו, הבניין נכנס קומה אחת באדמה. בהקפה השביעית כל הבניין נבלע בתוך האדמה עם הכומר ועם כל מה שהיה שם. וככה נקבר המערשש, מסילת ישרים. אז תבינו בכלל על מה מדובר פה, זה משהו שלא נתפס בשכל אנוש. מי זה היה? רבנו משה חיים לוצאטו. היה ענק שבענקים, ועבודת השם שלו, הגאון מווילנה אומר שמי שכותב את המסלול, אז הוא היה שם. אז הוא אומר את כל המסלול שהוא כתב לך מגיעים עד רוח הקודש ועד לנבואה, הוא אומר, האיש הזה היה שם, אם הוא מסמן לך את הדרך, הוא היה שם. אז נבין באמת בכלל למי מדובר, כשאנחנו שומעים דיבורים גדולים ולדעת מי היה האיש, אז להבין מי זה היה הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו, סוטה גם לכל ישראל. אז בואו נשמע מה הוא אומר. אמר המחבר, החיבור הזה לא חיברתיו, ללבד את בני, לבני האדם את אשר לא ידעו. אחד הדברים הכי בעייתיים אצל בני האדם, מה אתה מחדש לי? מה, אני לא יודע את זה? רבותיי, תדעו לכם שעוד מעט הוא אומר את מה שאני אומר. הדברים שאנשים יודעים, זה הדברים שאנשים אחרים נכשלים. ועוד מעט נסביר את זה, עוד רגע. אלא להזכירם, להזכירם את הידוע להם כבר, הוא מפורסם אצלם פרסום גדול. כי לא תמצא ברוב דבריי, אלא דברים שרוב בני האדם יודעים אותם. ואין להם, לא מסתפקים בהם כלל, לא מסתפקים, זאת אומרת אין להם ספק, ברור להם שזה כך. אלא, זה המילים שאמרנו עכשיו, שכפי רוב פרסומם, וכנגד מה שעמיתם גלויה לכל, כך העלם מצוי מאוד והשכחר בה. על כן, אין התועלת הליקט מזה הספר יוצא מן הקריאה בו פעם אחת. כי כבר אפשר שלא ימצא הקורא בשכלו חידושים אחר קריאתו, שלא היו בו לפני קריאתו אלא מעט. את יכול להיות שתלמד ספר שלי אומר, לא תראה חידושים, רק קצת, הכל אתה יודע. אבל מה, אז מה, אז מה יוצא? מה אני צריך אותך? אבל התועלת יצא מן החזרה עליו וההתמדה. כי יזכרו לו הדברים האלה הנשכחים מבני האדם בטבע, אני תכף אסביר את הדברים, וישים מליבו חובתו אשר מתעלם ממנה. ותראה, אם תתבונן בהווה ברוב העולם, כי רוב אנשי השכל המהיר והפיקחים החריפים, ישימו, טוב אני אעצור פה. מה הרב אומר כאן למעשה? אומר הרב, אני לא באתי להגיד לך דברים שאתה לא יודע. אני באתי להגיד לך את מה שאתה יודע. אז מה אתה בא חדש לי? אלא כפי שרוב פרסומם ככה עילם שמהם המצוי. מה זה אומר? אתם יודעים בבריאות כמה דברים יש כאלה שאנשים יודעים, אבל זה אצלם בבחינת
וידעת היום ולא בבחינת והשבותי לבביך. יש לנו בתורה שני דברים. יש וידעת היום והשבותי לבביך. אדם יכול לדעת מלא דברים, אבל זה פה. פה לא ירד אף פעם אפילו טיפה אחת. רבנו בחייה כותב, עליו השלום, שמהשמיים לארץ המרחק הוא עצום. נכון? ובכל זאת יורדים משם טיפות גשם, אם לא גשם אז לפחות טל. טל לא נעצר. אומר הרב, המרחק בין המוח ללב כמה הוא? 20, 30, 40 סנטימטר, 50, הגזמתי. אומר ויש בני האדם שאצלם במוח יש מלא ידיעות ואפילו טיפה אחת לא יורדת להם מהמוח ללב. וזה מה שחזל קראו חמור נושא ספרים. מה זה אומר? אדם יודע מלא תורה, יודע מלא ידיעות, אבל הוא כמו חמור שלוקח את הספרים. אני אשאל, אם על חמור עכשיו יש, שמתי על חמור את כל התורה, את כל הנביאים, את כל הכתובים, את הרמב״ם, את השולחן ערוך, את הזוהר הקדוש, כל הספרים. האם החמור הזה נהיה תלמיד חכם ונלך לתת לו נשיקה ברגל ונגיד לו תן לי ברכה? אתה תקבל זוגיה. למה? כי הוא חמור. הספרים לא הועילו לחמור והחמור לא הועיל לספרים. הם נשארו שני מהויות, שתי ישויות שונות זו מזו. זה ספרים וזה חמור. האדם שמכניס לפה דעת, זה לא הפך אותו למישהו אחר. כי זה לא ירד לו ללב. התורה כל הזמן מדברת על הלב של האדם. וידעת היום והשבועות האלה לבביך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצוויך היום על לבביך, ומה לאדוני אלוהיך את לבביך ואת לבב זרעך. כל הזמן תראו בתורה וזה תור אחר לבבכם, התורה מדברת כל הזמן על הלב. למה? מכל משמר נצור ליבך כי ממנו תוצאות חיים. בואו נשאל שאלה. כשאדם שומע שהרופא אומר לו, תשמע, יש בעיה בלב, זה כבר לא, יש לך בעיה ברגל, יש לך בעיה באצבע, יש לך בעיה בציפורן. זה בלב. זה אומר ידידי, תשמע, תתחיל לערער בתשובה, אתה בדרך לשם. מכל משמר נצור ליבך, זה יכול להיות במציאות העולם, שמור על הלב שלך שלא תהיה חולה. אבל מכל משמר נצור ליבך בעניינים רחניים, כי ממנו תוצאות חיים גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. אם אדם לא ייתן אל ליבו והחי, שלמה המלך אומר, והחי ייתן אל ליבו. טוב לכת בית אבל מלכת בית משתה באשר זה כל האדם והחי ייתן אל ליבו. מה זה ייתן אל ליבו? וואו, הוא ימלא נורא והיום. אבל זה בכלל לא מדבר לו פה. פה משהו זז. האם יש תזוזה בתוך הלב? אנחנו אומרים המפרשים, אנשים מקים את ליבם. שמנו, בגדנו, גזלנו. אומרים המפרשים, למה אתה מכה את הלב? צריך שהלב יכה אותך. ויח לבב דוד אותו. מה? הלב היכה אותו, את דוד המלך. איך עשיתי דבר כזה? יש לו מה שנקרא לב נשבר. רבותיי, זו עבודה. לדעת דברים זה יפה מאוד. אתה יכול להיות ידען גדול, אבל אין שום קשר בינך לבין הידיעות שלך. כמו שאמרו על אריסטו, שהיה לו ידיעות נפרד להודעה חדשה, אבל הוא בעצמו לא, הידיעות שלו לא הפכו אותו להיות מישהו אחר. הוא היה אוכל עם רגליים על השולחן, והיה תופס עם הרגליים ועם הידיים ותולש. אמרו לו, בואי נה, מה, אתה אריסטו, אתה חכם אומות העולם, אתה מדבר כל כך הרבה על, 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 על דרך ארץ ועל נימוסים. הוא אמר, זה בשיעורים. בבית שלי אני אריסטו. שמעת את התשובה? בבית שלי אני אריסטו. בשיעורים אני חכם, אני אקבל את המוח. אני בבית שלי רוצה לחיות מה שנוח לי. זאת אומרת, רבותיי, אדם יכול לדעת מלא דברים, להיות גאון, באריסטו הרמב״ם, אתם יודעים מה הרמב״ם כתב עליו, מפחיד. הרמב״ם כתב שבין אריסטו, לפי החוכמה שלו, לבין רוח הקודש היה הבדל קטן. מה? אומר הרמב״ם מבחינת הידיעות שלו, אין דברים כאלה, זה משהו מבין. אבל במציאות של המעשים, איפה הוא ואיפה רוח הקודש, היה לרוח הקודש. איזה, רחוק מזרח ממערב. זאת אומרת, רבותיי, אני יכול להגיע למצב של ידיעות וידיעות וידיעות, ואפילו מטורפות. ברמה שאתה שונה את הבן אדם, ואתה מתפעל עד עומק נשמתך. בואי נה, איזה גאון. רבותיי, גאון זה יפה מאוד. אבל שהידיעה תהפך להיות חלק מהמציאות שלך, אמרתי לכם פעם, לבן אדם שלומד תורה, קוראים לו בן תורה.
מה זה בן תורה? שמעתם פעם אחד אינסטלטור, קוראים לו בן אינסטלציה? אחד עובד, אני יודע, בן הגרות, אומרים לו בן עץ. אחד אומר עם כלבים, כאילו קראו לו בן כלב. מה יהיה הסוף? וזה הוא בן סוס והוא בן חמור? מה יהיה הסוף? ממש לא. היחידי שקוראו לו בן תורה, זה בן אדם שעוסק בתורה. למה? כי הבן זה אחד שקיבל את התכונות של אמא שלו. מי זה האמא? זה התורה, הוא מקבל תכונות של תורה. אתה רואה את הפנים שלו, אתה רואה, יופייפית מבני האדם וצקחן בשפתותיך, אתה רואה עדינות. אתה רואה דרך ארץ, אתה רואה שלווה. אתה רואה בן אדם שנזהר, לא לכעוס, לא להתבטא, לא יפה, לא לצאת מגדרו, לא לעשות חילול השם, הוא יודע כמה הדבר הזה נורא. הוא נזהר בתור, הוא נזהר בתחנה, הוא נזהר ברכב, הוא נזהר... הוא יודע, בוא נע, אני אמור להיות מייצג של הבורא יתברך. אז הוא מקבל מהתורה שינוי בפנימיות שלו. הוא נהיה מישהו אחר. הוא לא כמו כולם, הוא בן תורה. הוא תלמיד חכם. הוא ירא שמיים. זה לא שהידיעה שלו... אתם יודעים, בלעם הרשע, היה לו מלא ידיעות. אתם יודעים כמה חכם היה האיש? אל תחשבו שזה היה טמבל. זה היה גדבי אומות העולם, זה לא היה איזה בן אדם טיפש. אבל מה? יש לו נבואה, אבל השכל שלו תקוע בתוך ריבוע של כבוד, של ממון, לא בתוך כסף וזהב. יביאו אותי לבמות בעל, יראו אותי בכל הערוצים בעולם, אני אהיה למעלה. וואו, אני אקבל רייטינג, יואו, אני לא מאמין, הוא לא ישן בלילה, הטמבל. אתה מדבר עם השם, יא טיפש, אתה במעלה גדולה, מה אתה מוכר את עצמך, למה? אל תיתן לחיית נפש תורך, מה אתה עושה עם עצמך? אבל הוא לא... הידיעה שלו והמציאות שלו זה שני דברים שונים. מה הוא כן רוצה? תמות נפשי, מות ישרים אותי אחריתי כמות. אתם יודעים, מספרים על הרוחיים הקדוש, הבנו חיים בנתר, שבוע שבוע הייתה פטירה שלו, צריך להגיד בכל ישראל. אז מספרים על הרוחיים הקדוש, שמישהו בא אליו שמה, הוא נתן בשבת שיעור מוסר, קרא את האנשים. בא אליו מישהו, אמר לו, הוא אמר, מתחנן אליך, כאילו, מה אתה רוצה? כמו שתתפלל עליו שלא יקום בבוקר. שגר? זה מה שבאת לשיעור, זה מה שהבנת? פלל שלא תקום בבוקר? למה שלא תקום בבוקר? הוא אומר, אני אגיד לך את האמת, העולם הזה מלא ניסיונות, קשה מדי, עדיף למות וזהו. אמר לו, אתה מזכיר לי מישהו. את מי? הוא אומר לו, את בלעם. אתה יודע מה הוא אמר? תמות נפשי, מות ישרים, מות יחריתי כמור. לא, עמודי, צריך לחיות, להתמודד, ואז לקבל העולם הבא. ואז אתה מקבל, אני מבקש למות? זה כבר מיסטר בילי, אח שלי. אתה הצטרפת למועדון בילי, מועדון הביליארד. אתה צריך לדעת שהעבודה בעולם הזה מתבטאת בך, בזה שיהיה לך קשה, בזה שיש לך התמודדויות, יציקו לך, יזיקו לך, תצטרך לדעת לוותר, לדעת להוריד ראש, לדעת להילחם, לדעת לא להגיע למצב שאתה מגיע לרמה של הטיפש שעומד מולך. הלו, החיים של יהודי זה התמודדויות, זה מעלות ומורדות, מעלות, אבל אתה נשאר איתן, הסוס, אתה יושב על הסוס והסוס משתולל. מי נחשב רוכב טוב? כשהסוס הולך טוב, אז הוא רוכב טוב. ואם הסוס משתולל, אז הוא נופל, זה רוכב טוב. אתם יודעים מי נחשב רוכב טוב? אתם מכירים את המשוגעים האלה שיושבים על סוסי פרה? כמה זמן הוא יושב הכי הרבה על הסוס? כמה שהסוס קופה, זה... וואלה. הוא לא עוזב. זה מתמודד. יש לנו סוס, זה גוף. אתה יודע לשלוט עליו? אתה רוכב ונכון. אלה גדולי עולם, רבותיי. אלה אנשים שהיו כל החיים שלהם עובדי השם, ולא נתנו למציאות להדריך אותם, אלא הם עצמם הכתיבו את המציאות. הם נתנו לסוס לקחת אותם, אלא הם שלטו בסוס. כי בא סוס פרעה. כי בא סוס פרעה, אצל פרעה זה כי בא סוס. הסוס בא, זה לא פרעה בא. הוא יושב על הסוס, זה הסוס בא. אצלנו לא, רבותיי. אצלנו זה משה וירכיבם על החמור. אני שולט על החומר. אני לא נותן לחומר לשלוט עליי. אני שולט בחומר. אני שולט בחומר, ואני לא נותן לחומר לגרור אותי אחריו. אני צריך להשתמש בחומר? אני אשתמש בחומר, ולא החומר ישתמש בי. יש אנשים שהחומר משתמש בהם. החומר משתמש בהם. וואו, החומר רוצה עכשיו חוץ לארץ. אז הוא הולך לחוץ לארץ. החומר רוצה עכשיו בית מלון כזה וכזה, אף על פי שזה לא מתאים. אז החומר רוצה עכשיו לשתות כוסיות ולהשתגע. אז הוא... חומר שולט בך. אני שולט בחומר. אני יודע, עכשיו אני צריך לאכול, אני אוכל כדי להחזיק את הגוף, לקיים את הגוף, אני מקבל לזה גם מצווה. צריך לדעת ש... שהעשייה בעולם הזה היא
חייבת להיות מהותית בנפש. אתם יודעים, ראיתי סיפור שזה אחד הגיע לדואר. הגיע לדואר. והוא רואה איזה אחד בא, משלם 20 שקל, ומוצאים לו תיבה. הוא פותח לבדוק. בוא הנה, מיליון דולר. וואלה, שילם 20 שקל, קיבל מיליון דולר. השני אחריו נכנס, משלם 20 שקל, מוצאים לו תיבה, מלאה יהלומים. אמר, וואלה, איזה מקום טוב זה. שמים 20 שקל, תראה מה מקבלים. וגם 20 שקל, הלך לשטיב לך. שנורר! צדוקר! סף 20 שקל, יום שלם, מגיע לדואר למחורה, קחו 20 שקל. הוא אומר לו, כן, מה אתה צריך? מה אני צריך? אני רוצה את הארגז. איזה ארגז? עם הדולרים. דולרים. איזה ארגז עם דולרים. אמר, כן, ראיתי כרגע, איזה מישהו היה פה, נתתם לו. לא, איזה דולרים. טוב, תביאו לי אסתי הלומים. התחילו להתפוצץ בצחוק, אמרו. אבל אני ראיתי במו עיניי. הוא לא טיפש. הוא כבר שילם על זה שמה. עכשיו הוא שילם רק על 20 שקל על המשלוח. אבל כמוך, מה נראה לך שמשלים 20 שקל קונים מיליון דולר? איפה יש דבר כזה? רבותיי, לקנות, זה לא קונים. מי ששילם כבר את מה שצריך, עכשיו במשלוח לבד, אוקיי. הלו, אמת כנה ואל תמכור. לדעת לקנות את האמת, רבותיי, זה לא, למדתי את זה ואני יודע את זה. כנה. כן, זה לא ה-20 שקל של לקנות ולדעת את מה שאתה יודע. אז אני יודע, ידיעה זה לא אתה עדיין. לדעת בשכל זה עדיין, אני אתן לכם דוגמה. אני חייב להמחיש לכם את זה. אני תמיד אוהב להביא את הדוגמה הזאת. יש אנשים היום הרבה, אתם יודעים, אנשים איבדו את הביטחון שלהם. אתם רוצים לקנות ביטחון, מה הוא עושה? הוא הולך ללמוד קרב מגע. קראטה, ג'ודו, ג'ו ג'יצו, קונג פו, פו פו פו, לא משנה, כל מיני פויים הם עושים. והוא הולך ללמוד, והם לומדים אותו בקונג פו, את שיטת הקוף ושיטת הנחש, ושיטת העגור ושיטת הנחש. והוא לומד ולומד ולומד. אני אשאל אתכם שאלה. במקרה, אני הייתי פעם, בצעירותי הייתי לומד קונג פו. אני רוצה לשאול שאלה, האם באמת מי שלומד קונג פו יודע ללחם קונג פו? קדחת. הוא ילך ברחוב שמישהו יריב איתו ידע ללחם קונג פו. הוא למד, כשהוא הולך מכות, הוא הולך... רגע, איפה כל הקונג פו שלך? אתם יודעים מה זה ללמוד קונג פו? מתי הוא יקרה אחד שיודע קונג פו שהוא יודע ילחם בזה? זאת אומרת שזה הפך להיות חלק ממך. להבדיל, פער מינל, יש את הסינים שהם לומדים במקדשים שם, מקדשי שאולין, הם לומדים מגיל 3 הם מתאמנים, וכל החיים שלהם זה זה. הוא אוטומטית, כשאתה הולך את המכות, זה כבר חלק מהמציאות שלו, זה הוא. זה, אתה יכול להגיד אליו קונג פואיסט. אבל אחד שעכשיו למד, והוא יוצא לרחוב, וכשהוא יצטרך להשתמש בזה, הוא לא ישתמש בזה, אז אתה יכול לקרוא לו שהוא יודע קונג פו? הוא יודע בלט. אם ישימו אותו בזירה, אצל המורה, מול חבר שלו, ושתם לוחמים קונג פו, אז זה יעשה וזה יעשה, בוא נראה מי מנצח. אבל להיכנס בזה ליום-יום ולהשתמש בזה, הוא ממש לא יודע. יש אחד אומר לך, אני נהג. מה זה נהג? יש לי רישיון. באמת יודע לנהוג? מי שיש לו רישיון יודע לנהוג? שלהיות נהג זה ככה ניסיון של שנים. שזה יכנס לך להיות חלק מהעצמות שלך, אתה חי את הכביש. זה לא שאתה... אתה חי את הכביש כבר, אתה מכיר את הכביש, אתה יודע מה הולך, אתה יודע את נהגים. בכביש זה לא רק להיות נהג לעצמך. אתה צריך גם לתקן טעויות של אחרים. הוא רוצה טעות, צריך לדעת איך... זאת אומרת, רבותיי, ש... לחיות... באמת בצורה נכונה זה ידיעות לא מספיקות. רבותיי, מלא אנשים, ומלא מלא מלא, ממש הרבה אנשים בעולם יודעים מלא דברים שהם מגיעים לצומת דרכים, הם לא יודעים להשתמש בידיעות שלהם. בא החבר נותן לו עצה, הוא ידע את זה! אבל הוא חיזק לו את משהו. בואי נה, הוא אמר לך משהו חדש. מה לא ידעת את מה שהוא אמר? לא, הוא נתן לך עכשיו גושפנקה, בואי נה. מישהו מהצד אמר, תשועה ורוב יועץ, למה? האדם נאבד. הוא נכנס לתוך בועה, ופתאום הוא מאבד את הצפון, הוא לא יודע מה הוא עושה. אדם שנכנס ללחץ, הוא עושה טעויות, את כל הטעויות האפשריות. להישאר כרוח ולשלוט במציאות, זה כבר מלאכה אחרת לגמרי. זה מה שאומר הרב. אני רוצה להביא אותך למצב שהידיעה שלך והלב שלך יהיו אחד. רבותיי, אתם יודעים על איזה עבודה מדובר פה? מי שלומד את הספר הזה באמת, ומסוגל לחבר את המוח ואת הלב, אין בן אדם בגלובוס הזה יותר חזק מהאיש הזה.
הוא לא נבהל מדיבורים של אנשים, הוא לא נדבר מזה שצוחקים עליו, הוא לא נבהל מכלום, לא יבוש מפני המלגים עליו בעבודת השם, לא רק בעבודת השם, בכל דבר, הוא לא רואה אף אחד בעיניים, הוא מספר שירותת שלו, והוא ממשיך לנסוע. אתה יכול לראות בן אדם על אותו מסלול, 10, 20, יום שישי שמעתי, מישהו סיפר, זה היה איזה רב אחד ברדיו, שידורים לפני שבת, אז הוא אומר, היה רב דוב בוברסקי, עליו השלום. הוא הגיע לישיבה, לישיבת פונוביץ', וקיבלו אותו שם ללמד. הוא צריך ללמד שם כמה שעות ביום, וזהו. אבל הוא התחיל להתפלל שם שחרית איתם עם הבחורים וזה. אז אמרו לו, תשמע, כבוד הרב, אנחנו לא מחייבים שהרב יתפלל פה. אמר, לא, אני רוצה להתפלל פה איפה שאני לומד, וזה נוח לי. אז יום אחד, הרב כהנמן עליו השלום, שהרב שיבת פונוביץ' פגש את אח של הרב דוב פוברסקי עליו השלום. אז הוא אמר לו, שמעתי שהאחי מלמד אצלכם. אומר לו לרב כהנמן, הרב יודע מי זה אחי? אני לא כל כך מכיר אותו, אבל אני רואה שהוא מתמיד עצו. אז אמר לו הרב, אני רוצה רק להגיד לרב משהו. הוא כל יום מגיע לתפילה. כל יום. והוא יגיע כל יום. ואם יום אחד הרב יראה שהוא לא מגיע, הרב יכול להוציא מודעות עליי, מודעות שהוא מת. כי לא יכול להיות אחר. אם הוא לא הגיע, הוא מת. שמעתם? חם, קר, חולה, גוסס, הוא יבוא. אני מודיע לך הרב, אם תראה שהוא לא מגיע, תוציא מודעות שהוא מת, עליי. כי לא יכול להיות. הוא אמר שכל החיים, מאז שהוא נכנס לישיבה, עד יומו האחרון, כמה פעמים הוא החסיר? אף פעם. כמה פעמים הוא איחר? אף פעם. רבותיי, אתם יודעים מה זה? זה מכונה. אין לו. שום דבר לא היה אותו. הוא בתוך הצורה, בתוך המהלך שלו. הוא מאושר מחייו, יש לו מסלול, יש לו דרך. הוא לא מחפש שום דבר אחר. כי המוח והלב שלו הם אחד. זה לא שעכשיו הלב שלו מבלבל אותו, תשמע, בא לי. הם לא נמצאים בעולם הבא לי בכלל, אין להם את זה. מה שאני אומר זה, רבותיי, זה תדעו לכם שהמילים האלה של ההתחלה של הספר, של המשנה הספרים, של ההקדמה שלו, אפשר לדבר בהם בלי סוף. אבל תדעו לכם דבר אחד. אדם שיש לו מפוצל לשניים, מוח ולב, זה אדם אומלל. הרחוב בנוי ככה. רשעים הם ברשות ליבם. צדיקים ליבם ברשותם. זה מה שאמרנו עכשיו. צדיקים ליבם ברשותם, זאת אומרת, מה זה ליבם ברשותם? הלב מחובר למוח. המוח אמר משהו, הלב לא מתווכח. בום! זהו, הוא ממושמע. כמו חייל! אין אפילו... אבל אמין על להרער את מה שהמוח אמר. אצל הרשע? רשעים הם ברשות ליבם. המוח אומר משהו והלב אומר, שתק, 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 נבלת המוח, אתה עם השטויות שלך. עזוב אותך, נו. עזוב! עזוב, תן לחיות. מה אתה משגע את השכל? אסור, אסור. כל מותר, כל בסדר. אסור לגנוב, מותר לגנוב, אסור להתאפס, אחי. זה הסיסמה. אכול ושתוק כי מחר נמות. זה שכל? זה לב. רשעים הם ברשות ליבם, הלב שולט עליהם. אף על פי שיש לו ידיעות. רבותיי, אל תחשבו שרשע זה מטומטם. חכמים הם הנערה, אומר הנביא. הוא להיטיב לא ידעו? אם יש לך שכל לעשות רע, איך אתה לא משתמש בשכל הזה לעשות טוב? כי הוא לא מסוגל לחבר את הלב למוח בשביל לעשות טוב. בשביל לעשות טוב צריך ללחם עם הלב, ואת זה הלב לא נותן לו. הוא הלב שולט שם. הסוס הוא השולט ולא הרוכב. לב חכם לימינו, לב כסיל לשמאלו. אולי מישהו יסביר לי מה כתוב פה. מה ראיתם שהכסיל יש לו לב בצד ימין? לב חכם לימינו בצד ימין והכסיל בצד שמאל. הלב לא בצד שמאל ולא בצד ימין, הוא נוטה שמאלה. הוא נוטה שמאלה, אבל הוא לא בצד שמאל ולא בצד ימין. אלא לב חכם לימינו, רבותיי. ימין זה היד החזקה, זה הצד החזק. יש לו שליטה, לימינו יש לו שליטה על לב. לב כסיל לשמאלו. שמאל זה החולשה שלנו, היד החלשה. איך כתוב שם? והיה לך לאות על ידך? אתם יודעים איך כתוב ידך? יוד, דלת, חף, היי. ככה כותבים ידך? ידך כותבים יוד, דלת, חף, סופין. אומר חזל, מה זה ידך? בא לדרוש יד כהה. מי היד הכהה שלנו? היד החלשה, הכהה, כמו סכין כהה. מה זה סכין כהה? הוא לא חד. היד הכהה החלשה זה היד השמאלית, נכון? היד החזקה זה היד הימנית. יפה. אז לב חכם לימינו, הוא שולט על הלב כמו ימין, חזק.
לב כסילי שמאלו, אין לו כוח לשלוט. הלב שולט עליו ולא הוא שולט על ליבו. הלב שולט עליו ולא הוא שולט על ליבו. הצדיקים, גדולי הדורות, ידעו לשלוט על ליבם ברמות שאי אפשר לתאר. אנחנו אומרים מה שעולה לנו על הלשון, ומה שמסתדר לנו עכשיו להגיד, ומה ש... אנחנו לא עוצרים רגע לחשוב, רגע, אבל אולי המילה הזאת שאני אומר, אמנם היא אמת, אבל היא לא אמת. מה זה אמת אבל לא אמת? אני רוצה להגדיר באמת את המושג אמת, שהרבה מבולבלים במושג אמת. יש כאלה אומרים, בנה, שדיברת עכשיו על לשון הרע, מה לשון הרע זה אמת? לשון הרע זה על אמת. אם זה לא אמת, זה כבר למוצעת שם רע. רגע, אז מה, אסור להגיד אמת? כתוב, השם אלוקכם אמת, השם אוהב אמת. חותמו אמת, אז אני כמו השם. הוא שואל שאלה חזקה, בוא נענה לו. אתה תעשה ככה, תן לי תשובה. בוא נשאל עוד שאלה. אני הולך ברחוב עכשיו ורואה את רבותיי, אני רואה בן אדם מכוער, בר מינן. אמר לו, בוא נע, אחי, תעשי הקיור שבעולם. גועל נפש. מה אתם אומרים? זה אמת מה שאמרתי? כן. מותר להגיד את זה? לא, אבל זה אמת. בוא נשאל עוד שאלה. חבר שלי, שדוברות שיבית איתם לכם פה הרבה פעמים, אבל תמיד צריך להתחדד בהם. חבר שלי קנה עכשיו רכב, והוא לא כזה חכם, הוא לא עשה מעשר חכם, הוא מתלהב, חולה הגה קוראים לזה, הוא רק עושה רישיון, והלך, קנה רכב, ירחם, השם ישמור ויציל. כל מכות מצרים בו, גם רכב מחברה הכי גרועה שיכולה להיות, גם כל האוטו, השם ירחם, הגיר, לא גיר, מנוע, לא מנוע, שלדן, מנוסרת, מארבע חלקים הרכיבו אוטו. בקיצור, כל הצרות שבעולם. אני שואל שאלה, מה עשית? תן בית חמור, תן לך שכל, למה אתה לא שואל? מה קנית? אוי ואבוי. אמת או לא אמת? אמת. מותר או לא? לא. מה הגדרה? יש גמרא. הגמרא אומרת שיש מחלוקת בין בית הלל לבית שמאי. מה הדין אדם הולך להתחתן? אז כולכם מכירים את השיר, זה שיר, אבל זה גמרא. כיצד מרקדים לפני הקלה? מה זה כיצד מרקדים לפני הקלה? מה, כאילו לרקוד דעסה או לרקוד... זה הקטע? מה, רוק אנד רול? זה השאלה אם לרקוד או לרקוד ג'אז? מה, לא הבנתי. כיצד מרקדים, פירושו של דבר, מה אתה אמור לשמח את החתן? כיצד מרקדים לפני הקלה, פירושו של דבר, איך אני גורם לחתן לדעת שהוא עשה עסקה טובה, שהוא לקח אישה טובה. זה הפשט. בית שמאי ובית הלל אומרים, קלה נאה וחסודה. תבוא לחתן, תגיד לו, בואי נאי זה קלה, יפה, חסודה, טובת לב, מה אתה אומר, מה קרה לך? בית שמאי אומרים, קלה כמות שהיא קלה. אם היא בלי עין, תגיד לו, תשמע, אחי, שם יעזור לך. שאינשאללה יהיה לה עין טובה. מה אתה יכול להגיד לו? מה? אין לה רגל? תגיד לו, אח שלי, תהיה מבסוט שיש רגל אחת, כאלה, בלי רגליים בכלל. מה אתה יכול להגיד לו? קלה כמו שהיא קלה, זה מה יש? היא מדרובה, תגיד לו, תשמע, מדרובה, בלה, שם יעזור לך. מחלוקת. באו בית שמאי לבית הלל ואומרים לו, תגיד לי, מה? לשקר? הרי שהקלה עכשיו חיגרת, סומה, בלי עין, יש לה עין מסוכית, יש לה אוזן מפלסטיק ויש לה שערות מגומי. תגיד לי, מה אני הולך להגיד לו? מה, לשקר? תשמעו מה עונים בית הלל לבית שמאי, רבותיי, זה היסוד של האמת. איך מסתכלים על אמת? בית הלל נותנים לנו יסוד. מה? אמרו להם בית הלל לבית שמאי, הרי שקנה חברו מקח בשוק. הלך לשוק וקסה מקח, עשה מסחר, קנה משהו. אחרי שהוא קנה ישבחנו בעיניו או יגננו בעיניו. הוא כבר קנה. ישבחנו בעיניו. מכאן אמרו חכמים לעולם תהא דעתו של אדם מעורבת עם הבריות. מישהו מבין מה הפירוש של המילים? אתה יודע מה זה דעתו של אדם מעורבת עם הבריות? אל תגיד לשני מה שאתה רוצה להגיד, תגיד לו מה שהוא רוצה לשמוע. הוא התחתן.
למה הוא התחתן איתה? כי היא מצאה חן בעיניו. היא מצאה חן בעיניו, סימן שבשבילו היא הכי יפה בעולם, הכי טובה. תן לו לשמוע את מה שהוא רוצה. בואי נה, איזה קלה, אחי. בלב, בר מינן. שם יעזור שתצליחו, שהבית שלכם יפרח כמו גפן פוריה. יש לך כגפן פוריה בארגתי ביתך, בניך כשתילי זיתים. האמת, בלב אני רואה שבניך היו, לא יודע שתילי מה, אבל שם יעזור. בסדר. תגיד לי, מה אתה חושב שהוא מצפה לשמוע? זה מה שהוא מצפה? זה מה שתגיד לו. לפני שבן אדם קנה מקח, והוא בא להתייעץ איתך, תגיד לו, אל תקנה, בוא נה, אתה השתגעת, הוא בא להתחתן עם זו. תגיד לו, תשמע, מה אתה עושה? זה לא... הוא כבר מתחתן, חתונה הייתה, הוא כבר נשוי. מה תגיד לו? תגיד לו את מה הוא רוצה לשמוע. רבותיי, תדעו לכם. הבן אדם צריך לדעת מה נקרא האמת. במקרה הזה, רבותיי, האמת היא, תגיד לשני את מה שהוא רוצה לשמוע. זה קוראים אמת. אמת זה לא מה שאתה רוצה להשמיע. אמת זה מה שאני רוצה לשמוע. בואו אני אספר לכם סיפור. סיפור מבהיל. היה בבני ברק, אבא אחד, ירא שמיים גדול, אברך כולל, הילדים שלו, כולם תלמידי חכמים, כולם לומדים בישיבות, כולם מברכים הבחורים הנשואים שלו. הבנות שלו מבית יעקב, ילד אחד, יצא לתרבות רעה. סתום עם חברים רעים, התקלקל. גר בתל אביב שנתיים, לא תורה, לא שבת, לא כיפור, כלום, ממש, כמו גוי. אוכל חזיר, הכל. יום אחד, הוא פוגש את הדוד שלו, הילד הזה. הוא מספר לדוד שלו, שהוא יוצא עם גויה. הגוי שלו, גדוש לו גם חילוני. הוא אומר, אתה מפגר? תשמע, אני גם חילוני, אני בית חילוני, ואני לא מעז לעשות מה שאתה עושה. לא, אתה לא הבנת, זה לא חברה, שאני הולך להתחתן. הוא אומר לו, מה? אתה בכלל לא יגיד פקת? התחתן עם גויה? הוא אומר, כמה שאני רחוק, אתה מטומטם? איפה הלכת? אין מצב, אתה לא עושה דבר כזה. מה לא תגיד לי, מה אתה בבלת? אתה שולט לי על החיים? אדוני, לי זה מתאים, לך לא מתאים, מה תתחתן? הוא אומר, אתה לא נורמלי, איך הילדים גויים? עזוב אותי מהסיפורים האלה, עזוב, ילדים גויים. ילד, מה, יש הבדל, ילד גוי, ילד יהודי, מה זה אומר? אז הוא אומר לו, תשמע, לפחות תודה בטובה שההורים שלך עשו לך. הם גידלו אותך? אמר לו, כן. אתה מעריך את זה? כן. אמא שלך נתנה לך, שכבה אותך בהיריון 9 חודשים, סבלה עליך, סבלה צער לידה, צער העיבור, גידול, בגן, בזה, עברה איתך, אמר, כן. אתה מכיר להם טובה? אמר, כן. לפחות אל תהיה כפוי טובה. אמר לו, מה זה כפוי טובה? תודיע להם. אתה יודע מה? את זה אני אעשה. יום 50 מתקשר להורים שלו. הוא אומר להם, אני רוצה לבוא לכם שבת. אלה כמעט התעלפו. שבת? תבוא, בתנאי אחד. אל תגידו לי מה לעשות. אני מעשן, אני תעשה מה שאתה רוצה, רק תבוא. הגיע לבית, יושבים בשולחן שבת, הוא מסיים, יוצא למרפסת, מדליק סיגר. כל השכנים מכירים אותו, מכירים את המשפחה, הוא מעשן סיגר, הוא מדבר עם הטלפון בקולי קולות, ממש, ההורים שלהם רצו לגבות עצמם באדמה. אבל הם שותקים. כך בלילה, כך בבוקר, בשעת הצהריים. מה הסיכוי? אבא אומר לו, תשמע בני, אני הולך עכשיו לשיעור גמרא של הרב שטיינמן. עליו השלום. אתה רוצה לבוא איתי? מה אבא אמינה? אתם יודעים מה אמרו? כן. בוא, הוא הולך איתו. 1.5 שעות שיעור גמרא, בעיון, מהרב שטיינמן. הוא יושב. מסיימים בני מנחה, כולם יושבים הרב שטיינמן להגיד שבת. כולם ניגשים לרב שטיינמן, עליו השלום, להגיד שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום. אבא הזה ניגש, ואבא לוחש לרב שטיינמן באוזן, קרוא לרב, זה הבן, שם יעזור. ברוך השם, בן על הבנים. כן, זה הבן. זה הבן, וכך וכך, חילוני, לא שבת, לא כלום. הרב שטיינמן קורא לו, אומר לו, תגיד לי, מה שלומך? אומר לו, ברוך השם. תגיד לי, כמה זמן אתה כבר ככה בתל אביב? וזה אומר לו שנתיים. שנתיים. תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה, היה לך פעם איזה הרהור תשובה? אמר לו את האמת? כן. בראש השנה וביום הכיפורים. באמת בא לי הרהור? ואחרי זה עובר.
אני מעביר את זה. אמר לו הרב שטיינמן, וכמה זמן היה כל פעם אירוע תשובה? אמר לו, 10 דקות. אמר לו, 10 דקות. בראש השנה 10 דקות, כיפור 10 דקות, זה 20 דקות. שנתיים זה 40 דקות. 40 דקות, היה לך אירוע תשובה. אם כן, אתה בעל תשובה. במקום שבעלי תשובה, צדיקים, גמורים, לא יכולים לעמוד, אני מקנה בך. שבת שלום. זה הלך. הוא הולך הביתה. הוא לא נרגע. תפחה לו הבטן. לא נרגע בן אדם. הגיע מוצא שבת, הוא ספר להורים שלו עכשיו על הגויה, הוא לא יכול לדבר על זה. הלך לתל אביב, זרק את הגויה, עזב הכל, חזר הביתה, נהיה אברך היום אחד מהתותחים. מישהו שאל אותו, תגיד לי. אתה סתום, אני לא מבין. בכלל אני לא מבין, דבא שלך יכול מחר לבוא לשיעור של הרב גרינם, של הרב שטיינמן, עוד שיעור בגמרא, בעיון. מה ואמינה שהלכת לשם? תגיד לי. מה ואמינה? מה עשה לך משהו, אמר לך? מה אני אגיד לכם משהו? אני הייתי ילד בתלמוד תורה, בגיל 10. הביאו אותנו פעם לרב שטיינמן, עליו השלום, הביאו אותם לאליו להיבחן. הרב שטיינמן בוחן, אתם יודעים, תלמודי תורה מביאים לגדולי דור שיבחנו. אז הרב שטיינמן, הרבה ביקש שישאל אותם שאלות קלות. הרב שטיינמן אמר לו, אני אשאל יותר קל ממה שאתה חושב. אני מחפש שילדים יצליחו, אני מחפש שיבחון אותם. רק שיראו שהם יודעים ויהיה להם עידוד. שואל את כולם וכולם עונים, אומר, כשהוא הגיע אליי, שאל אותי שאלה קלה, ואני היחידי שלא ידעתי לענות. והתביישתי. הרב שטיינמן שאל עוד שאלה, יותר קלה, וגם את זה לא ידעתי, והתביישתי. שאל שאלה הרבה יותר קלה, וגם את זה לא ידעתי, והתביישתי. בסוף, כל ילד עבר ליד הרב שטיינמן, והרב שטיינמן צבד לו צביטה ונתן לו סוכריה. סוכריה. צביטה, סוכריה, צביטה, סוכריה, צביטה, סוכריה. ככה, כולם עובדים פניו גנורא. והוא אומר, אני האחרון הגעתי כזה בעל צנתיים, כזה לא נעים, ידעתי, אני לא אקבל סוכריה. הרב שטיינמן אמר לבוא אליי. אותך שאלתי 3 שאלות. ובשמיים, לא משלמים על תוצאה, משלמים המאמץ, ואני ראיתי שאתה התאמצת. אז 3 שאלות, לך מגיע 3 סוכריות. הוא נתן לי צביטה ושם לי ביד 3 סוכריות. אומר, כשאבא שלי אמר לי לבוא לרב שטיינמן, תגיד לי, איך אני יכול לא לבוא לרב כזה, שככה עשה לי שהייתי ילד קטן? אתם שמעתם מה הוא אמר לילד? הוא יכל להגיד לו, תשמע, פעם באתי מה יותר טוב, תהיה בטלן, מה זה עושה לו? אתם יודעים מה אמר לו? אתה התאמצת. הוא ידע לראות בתוך מה שהוא לא עושה, את מה הוא כן עושה. אתם מבינים, רבותיי? זה גרם לילד לא להתחתן עם גויה, בסופו של דבר. בואו ננסה להבין. אם יש לי קטע של ידיעות, יש אנשים, רבותיי, יכולים ללמוד חינוך, לדבר על חינוך, לשמוע על חינוך, אבל כשמגיעים למציאות, במציאות הוא נפח לברבר, הוא כבר לא מחנך, הוא משתלח, והוא בוטה, ויש בוטה כמדקירות חרב. הוא מאבד את זה. רבותיי, חוכמה זה לא ללמוד קונג פו, זה לדעת להשתמש בו. חוכמה זה לא ללמוד נהיגה, זה לדעת להשתמש בהגה. החוכמה זה לא לדעת רק ללמוד. חמור נושא ספרים. הלו, שהדברים האלה שאתה לומד יחדרו לך ויחלחלו מהמוח ללב. כל עוד זה לא מגיע ללב, אתם יודעים, אני המשלתי את זה פעם למשל, לדבר הכי פשוט בעולם. יש ברכב שתי מרכיבים מרכזיים. היום זה פחות מובן, פחות מורגש, כמה אנשים לא כל כך מכירים מה זה רכב עם גיר רגיל. היום כולם אוטומטים, המהדור הזה כולם בטטות, לא אוהבים להתאמץ. אני אעביר הילוכים שיעברו לבד. אני אסגור חלון ככה, שיסגר לבד, אוטומט, טלק. אני אבוא לשער, אעשה סיבוב שערים השחרר, יפתחו את כל השערים לפניי, שערי גן עדן. הכל שיהיה לבד. היום יש בית חכם. הוא מהטלפון לוחץ, באמצע הנסיעה, הוא מדליק את הדוד, הוא מדליק את המזגן, הוא מדליק את הזה, מכבד את האורות, דרך הטלפון הוא שולט על כל הבית. עוד מעט הוא נחץ על כפתור, הוא יושיב את אשתו, יעמיד אותה, יוליך אותה. יאללה, רק על אשתך חסר שתשלוט ועל הילדים, תחיל לזוז אותם עם כפתורים. העולם היום לא אוהב לזוז, העולם היום מקובע, אנשים לא זזים, אנשים לא זזים, רבותיי, לא אוהבים להתאמץ בכלל בלשון המעטה. לא אוהבים להתאמץ. לא אוהבים להזיז את עצמם, אז פעם היה רכבים הרבה, היום עוד יש, אבל זה כבר נחלת העבר יותר. כל רכב כמעט, לא צריך לשאול אוטומט, לא אוטומט, כמעט כולם גיר רגיל.
כשאני הייתי ילד, היה מכוניות חצי אוטומט. מי שזוכר אותם מהמבוגרים, היה פעם חיפושית, חיפושיות חצי אוטומט. זה, מה זה חצי אוטומט? יש גיר, אתה צריך להעביר, אבל בלי קלאץ', שלא תצטרך ללחוץ. אז אתה שאה, לא צריך ללחוץ לו קלאץ', זה היה חצי אוטומט. אז בסדר. אבל רבותיי, יש שני מרכיבים מרכזיים ברכב, שזה המנוע וזה הגיר. מנוע וגיר זה המרכיבים הכי מרכזיים שהכי תופסים את הראש של האדם שהוא בא לקנות רכב. בוא נראה שבעיה במנוע וגיר אתה בבעיה, זה הרבה כסף. עוד דבר שזה השלדה, בסדר. אבל שני המרכיבים המרכזיים זה המנוע והגיר. בין המנוע והגיר, רבותיי, יושב קלאץ'. בעברית מצמד. דוושת המצמד, זאת אומרת, מי שראה פעם איך קלאץ' נראה זה גלגל כזה, דיסק, שהוא, יש לו בשר כמו שיש... כמו שיש, הבשר שלו זה פיבר גלאס, כמו שיש בברקסים שיש לך ברכב, יש ברזל, ועליו דבוק הפיבר גלאס, שזה למעשה הברקס. גם בדוושת המצמד זה קיים. אנשים נוסעים, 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 והקלאץ' נשחק, נשחק, עד שפתאום הלך הקלאץ'. מה זה הלך הקלאץ'? יכול לשים, מינוך, האוטו לא מגיב, הוא לא סוחר. הוא לא מתחבר, אין חיבור בין המנוע לבין הגיר. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. אם יש לי עכשיו רכב, עם מנוע חזק ביותר, מנוע 4,000 סמ"ק, 8 צילינדרים, 800 כוחות סוס, ועוד גמל אחד מאחורה דוחף. אוטו, וואו! תגיד לי, האם האוטו הזה שווה משהו אם אני נותן גז, אבל אין חיבור בין המנוע לבין הגיר? שווה או לא שווה? מה אתה עושה איתו? בוא'נה, איזה חיה, אחי! צריך לשים את החיה שתנבח, מה היא עושה? הוא לא זז, תן גז והאוטו לא זז, לא שווה גרוש. כל עוד לא יהיה חיבור בין המנוע לבין הגיר, קח את האוטו, זרוק אותו לפח. רבותיי, אדם שיהיה לו מלא במוח שלו, והלב פה, זה מנוע, זה גיר. שלא יהיה חיבור בין השניים, ולא יהיה משהו שיגרום לזה, להזיז את זה, על זה נאמר חמור נושא ספרים. אתה לא הפכת להיות בן תורה. אתה למדת את התורה. אתם יודעים, פעם מסופר על אחד מגדולי האדמו"רים שהגיע אליו התלמיד שלו, והוא אומר לו, רבי, סיימתי את כל הש"ס. אמר לו, אתה סיימת את הש"ס, אבל מה הש"ס עשה לך? זה השאלה. זה שסיימת את הש"ס זה יפה, אבל מה הש"ס עשה לך? שינה אותך במשהו. ללמוד זה מאוד יפה. ידיעות זה דבר אדיר. אבל צריך לדעת למצוא את המציאות, איך אני מחבר את הידיעות למציאות שלי. ועל זה הרב מדבר פה. אני לא בא לחדש לאנשים, בהקדמה של הרב, של המסילת ישרים, אני לא בא לחדש לך שום דבר. חידושים, אל תחפש אצלי. יכול להיות שבדברים שתמצא חידוש פה ושם, רוב הדברים לא, הם מפורסמים, וכפי רוב הפרסום שלהם, הם, האנשים לא שמים עליהם לב. רבותיי, שימו לב למילים, כפי רוב פרסומם, ככה הדברים לא שמים עליהם לב. כן, בטח. בטח, מה אתה עושה עם זה? תראה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, רבותיי. האם יש מישהו פה שלא יודע שכביש זה דבר מסוכן? כולם יודעים. האם מישהו שלא יודע שלנהוג ברכב זה אחריות? כולם יודעים. בין אם אתה נוסע לבד, בין אם אתה לוקח איתך נוסעים, יש לך אחריות של נוסעים, בין אם כלפי האנשים האחרים יש לך אחריות, הולכי הרגל, או אנשים אחרים שיושבים ברכבים. השם יצילנו, כמה תאונות, ירחם השם ישמור ויציל. כולם יודעים. מה בתכלס? שאנשים על הכביש שמתנהגים כמו בני אדם, הם באמת מבינים שזה חיים או לא חיים? מבינים בשכל, בנסיעה, בהתנהגות, בדפוס ההתנהגות של הנהיגה שלהם. הם מתנהגים כמו בני אדם שיש להם אחריות או לא, אני שואל. אתם יודעים מה התשובה? פחד אימים. בין אם זה רוכבי אופניים, השם יציל לנו אופניים חשמליות מה הולך היום, ירחם השם ישמור ויציל. שבוע שעבר היה דבר נורא ואיום. דבר נורא ואיום. פה קרוב אלינו. אופניים חשמליות התנגשו באופנוע, שתי בחורים צריכים אחד בשמחה, בשמחה ל-30, שניהם נהרגו. כנסו אחד בשני. מזעזע. וזה לצערנו מעשים שבכל יום, אופניים, וקורקינטים, ואופנועים, ומה לא? והולכי רגל, ונהגים במכוניות, ובמסעיות, ובמה לא. אדם עולה לרכב כשהוא עייף, הוא חצי ישן, עזוב, אל תדאג, אני מלך הכביש אני. מה זה קשור למלך הכביש, אח שלי? אתה עייף, אתה לא מרוכז, אתה יכול להירדם על ההגה. אתם יודעים כמה דברים נגמרו בר מינן מאנשים שנדמו על ההגה או שלא היו מספיק עירניים על הכביש?
אז עושים פטנטים, שמים בצדדים פסי הרעדה כאלה, בשביל להאיר את הנהג. זהו, התעורר ונרדם חזרה. וישן והחלום שני. מה אתה נוהג בצורה כזאת? אתה פושע. אתה פושע בעצמך, פושע באחרים. מה השכל? לא הבנתי. שכאלה נוסעים למירון. נוסעים למירון. הרים כל הלילה וחוזר בבוקר בלי לישון. רבותיי, זה פשע. או רבי שמעון איתנו. רבי שמעון, מי יכול לתת לך כפה? איך אתה מזלזל במה שכתוב בתורה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, רבי שמעון איתך? זה שטויות הרי. זה דברים שההלכה אומרת לך לא, ואתה עושה כן. אני שואל רבותיי, יש מישהו שיש לו ספק בסכנה שיש בכבישים? לאף אחד לא. אתם יודעים שאדם הולך לנהיגה מונעת, מראים לו דברים שהוא יודע. לא מחדשים לך כלום. אבל פתאום שמדברים על זה ומעוררים את זה, וואו, אתה מקבל איזשהו... איזושהי הרגשה כזאת של, וואו, בואי נה, איך אני מתנהג ככה? מה קרה? מישהו שינה לך משהו במה שידעת? ידעת עד היום את זה טוב מאוד. המחשה? זה עולם אחר. אתם יודעים, בזה אני אסיים. יש פסוק בתורה שאומר ככה. התורה מתחילה בפרשת... שם כתוב, דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא בחולת אל הקודש מבית לפרוכת ולא ימות כי בעיניי נראה על הקטורת, בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפעם בן בקר וכו'. רש"י מביא מחלוקת כמדומן עם רבי שבעל לרבי עקיבא, כמדומן, אני לא זוכר את השמות בדיוק, אבל זה שם המחלוקת. מה הוא בא להגיד פה? אתה בא לאהרון הכהן? סליחה, רבי אליעזר היה דורש כמין חומר, מה זה? הוא אומר ככה, תגיד לי, אהרון הכהן, למה היה צריך להגיד לו את זה? ואל יבוא בכל... ולא ימות. מה זה ולא ימות? שלא ימות כדרך שמתו בניו, נדב ואביהו שהקריבו אש זרה, נכנסו בלי רשות. גם אתה אל תיכנס בלי רשות. ואל יבוא בכל עת אל הקודש. מה הוא דורש כמין חומר? משל, לאדם אחד שבא אצל הרופא, ואמר לו הרופא, תשמע, אתה חולה. אל תאכל צונן ואל תשכב בתחב. כאילו אל תאכל דברים קרים, ואל תשכב במקום שהוא תחרוב, מקום שהוא עם תחב, עם רטיבות, אל תשכב שם, זה סכנה. טוב, בא השני והרופא אומר לו, תשמע, אל תאכל צונן ואל תשכב בתחב, שלא תמות כדרך שמת חברך. שואל רבי אליעזר, תגיד לי, את מי הרופא זה רז יותר? את הראשון או את השני? ודאי את השני, למה? הוא הוסיף לו עוד מילה. תשמע, יש תקדים, מישהו פה בשכונה מת מזה. מת? מת, מת? ממש, יעני, זהו, באדמה, באדמה, מכוסה, אחי, כבר חודש, כבר גם עצמות לא נשאר. זה כבר עובד. אומר הפסוק, למה הוספתי ולא יעמוד? כי צריך זרז. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, את מי מזרזים פה? את אהרון הכהן. תגיד לי, באמת, רבונו של עולם. אהרון הכהן, לא תגיד לו ולא יעמוד, הוא לא יזהר. מה אתם אומרים? בטח יזהר. אז למה התורה הוסיפה את זה? בוא נשאל שאלה יותר טובה. ואם התורה כן הוסיפה סימן שאהרון צריך את זה או לא צריך את זה? כן צריך את זה. ואם אהרון צריך את זה, כמה אנחנו צריכים את זה? המחשה. יש פה מישהו שמת מזה כבר. יש לזה תקדים. יש לי חבר בשכונה שסיפר לי, דיברתי על זה פעם, אז הוא אמר לי, הרב, אני נסעתי בכביש החוף. ורצו להראות כמה אנשים מתו במשך תקופה מתאונות דרכים, כי מדומני שרצו להראות שם איזה כמות של 1,000 איש, משהו כזה. אז אתה אומר לאנשים 1,000 איש, הם לא יודעים לאמוד את זה, אתם יודעים מה הם עשו? בשביל להמחיש לאנשים, אתה נוסע אומר בכביש החוף, אומר לי הרב, אתה לא מאמין, אתה נוסע בכביש החוף, הם שמו כיסאות של כתר, לבנים, כיסאות של כתר, 10 לבן, 10 שחור, 10 לבן, 10 שחור, ככה לאורך כל הדרך, אומר אתה נוסע, אתה רואה הכיסאות לא נגמרים, כתוב למעלה, על הכיסאות האלה הם יכלו לשבת עד עכשיו, אם היית נוהג קצת יותר בערנות, ובאחריות. אני שואל אתכם שאלה. 1,000 איש נהרגו. כן, מה אתה אומר? וואו, ממש נורא. נורא ואיום. פתאום אתה רואה, שחור לבן, שחור לבן, שחור לבן. מה? כל כך הרבה אנשים. כל כך הרבה. כל זה בגלל אנשים כמוך, שלא אכפת להם מהחיים. מדבר שנקרא קדושת החיים. אבל אתה יש ידעת היום, לדעת, 1,000 איש, מה אתה... 24,000 תלמידי רבי עקיבא, מה אתה אומר? נורא והיום. נו, מה זה עשה לך? שינית משהו? עכשיו, ימים בין המצרים, נחרב הבית, כמה אפשר תאר, רבותיי, כמה נהרגו בביתר. רבותיי, זה מיליונים נשחטו.
מה אתה אומר? איפה זה פוגע בנו, אני שואל. מגיע ימים בין המצרים, עוד מעט שבוע שחל בו תשעה, בראש חודש שב, כבר לא אוכלים בשר. אבל, לא אוכלים בשר. אתם יודעים על מה מתאבלים? על זה שלא אוכלים בשר. על הטעמי שגמרו הימים האלה כבר, וואלה, אני מת לסטייק. על מה הוא מתאבל? תספר לי את האמת. על אני מת לאיזה סטייק טוב, אני אומר לך, אבל אפסו לאכול, מה לעשות? שזה עשו את זה? וואלה, שבוע שחל בו, אי אפשר להתקלח, וואלה, מים קרים, פרקים אותי. איזה בסה, יש לי גמרו ימים האלה. וואלה, תשעה באב, וואלה, לא אוכלים, צמא, חם, שיעו על הרצפה, ידלה שיעבור היום הזה כבר, יאללה, נחזור לשגרה. יש למישהו איזה מחשבה, רבותיי, באמת, לשאול את עצמו, כמה שנים אנחנו גרושים על הרצפה ולמה אנחנו לא משנים דרך? אלא, לך תקן את העולם. אל תקן את העולם, תקן את עצמך. מישהו יש לך תקן את העולם? זה הבעיה של כולם, אני ואתה נשנה את העולם. אל תשנה את העולם, בבל את המוח, תשנה את עצמך. תשנה את עצמך, אז העולם ישתנה. ברגע שאנחנו נבין, רבותיי, שזה תלוי בי. אין הדבר תלוי אלא בי, הניח ראשו בן ברכה וגע במחייה, הוא הגיע לתיקון אליעזר בן דורדיה. שהוא אמר להרים ולגבעות לבקש רחמים, הרים לא יעזרו לך, והגבעות לא יעזרו לך, ולא הימים ולא הנערות, ואף אחד לא יכול לעזור לך. היחידי שיכול לעזור לך, רבותיי, זה רק הקדוש ברוך הוא, ואתה בעצמך. עם החלטה ברורה, עם והידעת היום, והשבותה לבך, עם, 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 עם חיבור שלם בין גוף לבין, בין, בין, בין נשמה לבין הגוף, לדעת שהנשמה שולטת, המוח שולט על הגוף, על, על הלב. ואז רבותה, יש כאן רוכב על סוס שיודע להחזיק במושכות, והוא השולט. הסוס לא זז פסיעה אחת ללא רצונו של הרוכב. לא קדימה, לא אחורה ולא לצדדים. הסוס גם לא מניע את ראשו, כי לא כרצונו של בעל הבית. אני האדון על הסוס, אני הבעלים, אני שולט על הסוס. זו העבודה, רבותיי. זו ההקדמה שקראנו בקטע הראשון, בעזרת השם בידו, בפעם הבאה נראה יותר. אבל להבין, רבותיי, שבאמת הדברים הללו זה עולם, עולם, עולם בפני עצמו, ואשרי אותו האיש. וואו, אני לא חושב שיש מישהו יכול להיות מאושר, שמחפשים אושר. אין מאושר עלי אדמות כמו האדם שהצליח לשלוט במוחו על ליבו. הוא לא מתרגש משום דבר, הוא לא נבהל מאף אחד, הוא תמיד שולט במצב, הוא תמיד קר רוח, הוא תמיד, תמיד הוא כחמר תו על דור דיה, אומר הזוהר, כמו יין טוב ששוקט על שמריו. הוא מסודר עם החיים שלו, הוא יודע להתנהל עם כל דבר, הוא יודע להתנהל עם הפסדים ועם הצלחות, הוא יודע להתנהל עם כישלונות, הוא יודע להתנהל עם ביזיונות, הוא יודע להתנהל עם כל דבר, ומכל דבר הוא יוצא חלק. למה יש לו את הקדוש ברוך הוא בעולם, יש לו אמונה, יש לו חיבור לקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו. כן להתחזק בתורה וביראה, נזכה באמת לחבר את המוח ואת הלב, ושהמוח ישלוט על הלב, שנזכה להיות בגדר כזה של צדיקים שליבם ברשותם. אמן, כן יהי רצון. כן, רבותיי, אני עוד פעם, לפני שאנחנו עושים את הסיום, אני רוצה לשאול עוד פעם, קודם כל להזכיר עוד פעם על ספר מלאכת יוסף, רבותיי, שכל אחד שנמצא כאן ועדיין אין לו את הספר הזה, לדעת שזה חשוב מאוד, דבר עצום. אנשים באים אליי, הרב, אתה לא מבין, לא ידעתי, אם הייתי יודע, אני יושב על הספר הזה וכמה זה מחדש לי וכמה זה בונה אותי, כמה נותן לי הבנה בהלכות שבת. אז כל אחד שלא קנה ולא זכה ולא זיכה את האחרים, יש לו הזדמנות גדולה. יש הזדמנות גדולה, רבותיי, כל עוד אתה חי, שבוע שעבר הייתי פה, הלכתי לדבר בבית אבלים, בן אדם בן 54, ישן, לא קם בבוקר. השם יצילנו. אתמול הלכתי לאיזה מקום, מסכן בחור אחד בא, אני לא יודע מי זה, כבוד הרב, הרב זר, מכיר אותו. הרב, תחזק אותי, אני אומר לו, מה קרה, צדיק, מה קרה? אני עכשיו הודיעו לו שגיסתו בת 32 נפלה, היא תעמתה, אני הלכה עם שתי ילדים. דברים עזויים, אדם לא יודע מה יהיה עוד שנייה. זה היה לא בחס יום לזרוע מורך מלבבנו. אבל לדעת, רבותיי, שהעולם הזה הוא לא... למלא, רבותיי, אתה יכול להרוויח פה בקטנות, בשקלים, להרוויח העולם הבא ונצח. לכן שכל אחד, גם יש שומעים אותנו דרך הערוצים, ידעו שאפשר להתקשר ולהזמין ולקחת את הספרים ולהתקשר ל-03909-1313 למשרד, להזמין, אפשר לשלוח לכם את זה עד הבית, הכל בסדר, אפשר לדבר ולקבל. גם רבותיי, מה שדיברנו על החיזוק היומי, הספר שהולך לצאת החיזוק היומי, שזה כל יום ויום במשך השנה, התאריך שלו, א' באלול, ב' באלול, א' בתשרי, ב' תשרי, ג' תשרי, עד סוף השנה, עד סוף אלול. וככה יום יום חיזוק יומי קצר, כמו שאמרנו היום בדור הזה, אנשים לא מבינים דברים ארוכים,
וזה דבר גדול ועצוב, וכל אחד יכול להקדיש את אותו דף, את אותו יום, ביום אם זה יום ההנצחה של ההורים, שזה הפטירה, או שזה ביום פטירה של דוד או אח או קרוב, סבא וסבתא או חבר, רוצה להקדיש את זה בשבילו, או להבדיל לחיים ארוכים, יום הולדת שלך, יום הולדת שיש לך יום הנישואין, או בר מצווה או בת מצווה של הבת, מה יותר גדול מזה לזכותם, דבר גדול ועצום, שזה נצח, כל הזמן שיקראו בזה, על הדף, לא בסוף הספר, על הדף יהיה כתוב למעלה בתאריך הזה, שזה מוקדש, היום הזה לאיש הזה והזה, ולצלחתו, לחילופין לדברים אחרים. ולכן רבותיי, סך הכל 260 שקל חד פעמי, ואתה בפנים, יש לך את זה, אתה זוכה בזה, וחוץ מזה, גם שכרו בצידו, בעולם הזה שהספר יצא בעזרת השם, אתה מקבל את הספר בחינם, אז כל אחד יכול לזכות בדבר הגדול הזה, מי שרוצה, יגיד לי, אני רוצה לקחת, ואז אנחנו נברך אותו, ובעזרת השם יתברך, מכאן הוא להבא לחושבנה טבעה. מי זוכה היום בפתיחת ההיכל? 50? פתיחת ההיכל 50, 100 פעם ראשונה, 100 פעם שנייה, 100? זכה, מי שברך הבתנו וקרשים ובאם שרגבי יעקום ושם ועמוס ותשמע ותשמע טוב שלמה בן דניאל, השם שברו ויחיו ויחמה בתור שותה ונמי, בריא תתנה ורחב שלום חיים שלום ביתה ביתה בנסה בשפע דירנה, הצלחה בכל העניינים, עליה בתור בירת שמיים תאורה, אתה שלום, בתך שלום, כל אשר לך שלום, אתה ואדונה, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.